זה צוות האנטרפרייז. אתה קפטן קורק? קרק, איך קוראים לו? קורק. קרק, קרק. כן, שאלה ראשונה מאדוני. בגדול יש כמה דרכים למנוע את הדבר הזה. דבר ראשון, ברמה של התקנון שלנו, יש סעיף 5, שכבר דנים בו משהו כמו איזה חצי שנה, משנים שורה, מוסיפים שורה. סעיף 5 מדבר בעצם איך החלטות נלקחות. וההחלטות נלקחות בעצם בתהליך מסודר, שבו אנחנו גם יכולים לעצור דברים שהם לא כנגד החזון הבסיסי שלנו, האבני דרך שאנחנו הגדרנו. ואם במידה ועדיין עבר איזה משהו שהוא קטסטרופלי, יש גוף שתפקידו לא, רק לשים וטו על החלטות רעות שנקרא מועצת החכמים. הגוף הזה יתבטל שיהיו 70 אלף איש מתפקדים, שזה בעצם חוכמת ההמון כבר תשחק פה תפקיד יותר גדול. והגוף הזה בעצם יוכל להטיל וטו על החלטות כאלה שהן שנויות במחלוקת. אוקיי? המפלגה עצמה היא גוף, כמו כל מפלגה אחרת, שמציע הצעות לכנסת. היא לא יכולה לעשות שום חוק, גם אם יתקבל חוק, נניח יש לה 10 חברי כנסת, זה עולה לכנסת כמו כל חוק היום במדינת ישראל. הוא יכול להיות לא חוקתי בסוף, הוא יכול להיות כל מנגנוני ההגנה, בג"ץ יכול לעצור אותו. זה כמו כל מפלגה אחרת במדינת ישראל, מהבחינה הזאת. ובסוף, ההחלטות עצמן, שהיא תצליח לעלות לכנסת, עברו את כל המנגנון הדמוקרטי הקיים היום. אין שינוי בעצם. זה מפלגה. זה מפלגה, לחלוטין. אז אני אענה תכף, וגיא תכף יענה לפי דעתי קצת אחרת. השאלה ששאלת, מה השם? אילן שאל, האם היא יכולה לשבת בקואליציה? אני טוען. גיא יגיד אחרת, אבל אני טוען שהיא לא יכולה, והיא לא יכולה גם לשבת באופוזיציה. היא יצור חדש, למה? כי בסוף ההחלטות זה העם מחליט, ואם העם מחליט ככה, אז הוא מחליט ככה. אם הוא מחליט אחרת, הוא מחליט אחרת. זה איפה שהעם מחליט. עכשיו אני אגיד לך, אז אתה אומר, מה, זה מפלגה חלשה? למה לי לבזבז 10 מנדטים? אז אני אגיד לך שזה לא חלש, כי המפלגה הזאת, היתרון הגדול שלה, שהיא כל העם כשמה כן היא. יש לה רמת לגיטימציה מאוד גבוהה. ברגע שעשרה מנדטים אומרים, צריך לפנות ימינה, והמפלגות האחרות אומרות שמאלה, להן יש בעיה, לא לנו. כאן הכנסנו את כל העם ישירות לכנסת, הוא יושב שם, וגם אם יש לה רק 10 מנדטים, הכוח הלגיטימי שלה הוא הרבה יותר גדול. הנסיעה שיושבת, אנחנו נהיה, או המפלגה תהיה הסיעה שיושבת בכנסת, שיש לה נניח 10 חברי כנסת. הם יושבים שם, אבל הם לא יכולים לא קואליציה ולא אופוזיציה. הם פשוט יש להם, מה שהציבור יחליט זה מה שיהיה, היא לא תוכל להחליט אחרת. אם ניכנס לקואליציה זה על בסיס הסכם קואליציוני שיחתם. ההסכם הקואליציוני הזה יעלה בעצם להצבעה של חברי המפלגה, אם הוא מקובל עליהם או לא. אנחנו ניכנס על הסכם קואליציוני שחברי המפלגה יאשרו. ככה פה דמוס בעצם הניעו. אם חברי המפלגה לא יאשרו, אז נשאר באופוזיציה. אבל עדיין אנחנו נצטרך לשמש בתור השופר של מה שהציבור של המפלגה יחליט. או מי שיהיה שם. לא ברור, לא בטוח שאחד מאיתנו יהיה שם, כן? אבל מי שיהיה שם יצטרך לשמש בעצם השופר של העם. עקרונית פלסטינים שהם לא אזרחי ישראל לא יכולים להיות חברים במפלגה פה, רק אזרחים יכולים להיות חברים במפלגה, אזרחי ישראל. היחס שלנו לפלסטינים, נצטרך לעשות דיון באמת של מה עושים עם מצב הפלסטיני. בעיניים שלי, צריך לכונן שיח גם איתם. ומתוך שיח יכולים להגיע להסכמה, אבל עקרונית, פלסטינים, הם לא שייכים למדינה. הם לא מצביעים גם אצלנו ולא יכולים להשפיע אצלנו. אם באמת יחול הרעיון של ביבי ובנט לאחד ולעשות מדינה חד לאומית והם יהפכו להיות בעצם אזרחי המדינה, אז הם יצביעו, יוכלו להצביע כמו כל אחד. אנחנו כפופים בעצם להגדרות שהמדינה מגדירה פה, מי אזרח ומי לא, כרגע. יש פלסטינים שהם אזרחי ישראל ויש פלסטינאים או פלסטינים שאינם. מי שאזרח ישראל יכול לקחת חלק בכל העם, מי שלא, לא. דיונים סודיים אתה לא יכול לעשות בפומבי, הם יישארו סגורים, נצטרך למנות איזה, העם יצטרך למנות איזה רמטכ"לים או כאלה שהוא סומך עליהם ובזה נגמר הסיפור. אתה לא יכול לפתוח את הדיונים החוצה. אבל אני יכול להגיד לך שמעבר לדיונים סודיים יש
המון דברים לא סודיים שאפשר לדון עליהם. הוא שואל שאלה נכונה, בוא נגיד שאיך אנחנו סומכים על זה שהציבור ייקח את ההחלטות הנכונות, כמו מקרה הברקזיט. שהברקזיט כאילו פתאום עורר סערה, וואו, מה, נפרדנו? ועורר פחד אחרי הצבעה. זו שאלה נכונה, האם העם יודע לקחת את ההחלטה הנכונה? אני אתן לך כמה תשובות לזה. דבר ראשון, אני מעדיף שהעם ייקח מאשר כמה שמשפיעים שם ולוחצים שם באינטרסים שהם מניעים, שיקחו לעצמם. זה דבר ראשון. אז אני מעדיף שהעם יתאה מאשר מישהו ייקח ויעשה טעות מכוונת, אני קורא לזה. דבר שני, בתפיסה של חוכמת ההמון, יש פה ישראלי שנקרא ליאור צורף, חבר, שלמשל העלה שור על הבמה בטד, ושאל את הקהל מה המשקל של השור. הממוצע שלהם יצא בערך חצי קילו הבדל מהמשקל האמיתי של השור. חוכמת ההמון זה כבר מדע שמתחיל כאילו להתפתח ולהיות כל כך מוצק, שאתה רואה שבאמת ההמון עצמו לא משנה כאילו כמה חכמים תשימו לו, עדיין התוצאה שלו, התשובה שלו תהיה יותר קרובה לתשובה הנכונה. וכמה שהעם יחונך לעקוב, כאילו מתחנך לעקוב, היום הרי מה רואים? זה מעצבן אותנו, יוצאים החוצה. כמה שהעם יהיה יותר מעורב בלקרוא, לשמוע, לחשוב מה הוא רוצה מעצמו, אז הוא גם מתחיל ללמוד. כלומר, כמו שאתה אצלך בבית יודע איך להדליק את החשמל, אז אותו דבר זה האנרגיה בארץ, צריך ללמוד טיפה יותר. וברגע שהעם יתחיל להבין ולהיות שותף בהחלטות, הוא יתחיל להיות הרבה יותר מעורב וגם הרבה יותר חכם ממה שהוא היום. חוץ מזה שאין גרנטיז בשום דבר, אתה יודע, אז אני לא בוטח בעם ואני מעדיף ככה שגם ייקח אותי לאיזשהו מקום שהוא לא יהיה הרבה יותר טוב מהטעות של העם. והשאלה אם אנחנו סוף סוף עושים משהו שלא נעשה, מנסים, כי כל מה שהיה עד היום לא עובד, זה ברור לך, אני מקווה. לא עובד, השיטות הקיימות לא עובדות. הן לא משיגות את המטרה בכמעט שום דבר. לא בשיטה הכלכלית, לא בחינוך, לא בשום דבר כמעט. תסתכל על מה יש, זה לא מי יודע מה. אבל אני רוצה להגיד משהו על כל העם. תראו, היום אנחנו יודעים שווירוס יכול להיות דבר בריא. וירוס הוא לא תמיד שלילי. היום אנחנו יודעים להטין על הווירוס תכונה חיובית ושולחים אותו לרפא את הגוף. אני רואה את כל העם כסוג של וירוס, איפשהו. וירוס מאוד חיובי. שאם אנחנו נכניס אותו למערכת, לא רק שפתאום שאר המפלגות יתחילו להגיד, רגע, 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 למה, הנה עובדה, יש מפלגה ששם לנו, לעם, לאנשים של המפלגה, יש השפעה, יש קול. אז קודם כל, התהליך שיקרה פה זה שמפלגות אחרות, האנשים במפלגות אחרות יתחילו לחשוב דומה. אנחנו לא צריכים את כולם כל העם. אנחנו צריכים קודם כל להתחיל פה לפקוח עיניים ואוזניים של אנשים שהתרגלו ללכת בעדר, שהתרגלו לחשוב שאין אפשרות אחרת. שטויות, בולשיט, שוויץ מוכיחה את זה כבר 700 שנים, אפשר אחרת. אנחנו מפחדים לנסות. אז כל העם הוא קודם כל הוא ניסיון פה להביא קצת איזה בשורה חדשה לעם שיבין שאפשר אחרת. תעשו את זה בליכוד, תעשו את זה בעבודה, תעשו את זה בכל מקום אחר גם. הלוואי, הלוואי. אז זה תפקיד אחד שלנו, כמו שאני רואה אותו. תפקיד שני, בין אם נהיה בקואליציה או בין אם לא נהיה בקואליציה, אנחנו נהיה שם. ואם אנחנו נהיה שם, חבר'ה, לא יקרה שום דבר, לפחות בראייה שלי, ואני חושב שכל מי שלא יהיה מטעם כל העם שיהיה שם, אני חושב שהוא גם יסכים לזה. אנחנו נהיה שם כדי לצעוק. כדי לא לתת לשום דבר לקרוא בלי שזה יצא החוצה לאוזני העם, ולא נצטרך לשמוך לא על ישראל היום ולא על אף אחד. יהיה לנו את השופרות שלנו, הסימן שלנו זה מגפון. יש היום יוטיוב, יש אתכם, יש אנשים. לצעוק, לצעוק, כל הזמן לצעוק וכל הזמן לסמן על זה שהוא עושה ככה ועל זה שהוא מושחת, ולא לתת לאף אחד להרגיש בנוח באף מקום, באף מקום. תראה, אני אספר לך סיפור קצר אמיתי. הלכנו ב-2008-2009 לשגרירות שוויץ. רצינו ללמוד איך זה עובד בשוויץ. ישבנו עם השגרירה וישבנו והקשבנו את הסיפור שלה. שגרירה, אני חושב קונסולית, בסדר? ואז אני זוכר, היא אמרה לי, אנחנו רוצים ללכת לאיחוד האירופי, האליטות רוצות ללכת לאיחוד האירופי והמסרב.
והעם מסרב. עכשיו, והיא ממש אמרה, היא כמעט אמרה, אני לא מבין מה אומר. היום אנחנו ב-2016-2017 יודעים שהעם צדק והאליטות טעו, כי אירופה היום במצב כלכלי קשה. עכשיו, שווייץ היא כמו שאמר דני, הוכחה, יש להם איזה 750 שנה, ויש להם שלום, ויש להם כלכלה הכי טובה בעולם, ויש להם חדשנות הכי טובה בעולם, ומבחינת הרבה מדדים הם בטופ שבטופ. כנראה שבטווח הראש 700 שנה, העם לא כל כך טעה לאורך כל הדרך. ויש להם מטליות אחרת מהמטליות של הישראלים. לא, זה נכון, אבל היא נבנתה בהרבה ניסיון. כלומר, גם אנחנו נצטרך לפתח מנטליות אחרת. אני יכול להגיד לך שאחד הדברים שלמדנו בתנועה לדמוקרטיה ישירה, שברגע שאתה מכניס תרבות דיון חיובית, וקל מאוד להכניס את זה, ראינו את זה כבר בשטח, יש לנו המון ניסיון בזה, התרבות משתנה, מה אני חושב? כלומר, אני מוכן להקשיב לך, אתה מוכן להקשיב לי, וביחד אנחנו נמצא פתרון. זה משהו נוסף. והמנטליות שלכם היא כבר לא המנטליות של מה שהיה פה לפני 20-30 שנה, יקירי. לגמרי לא. אתם כבר שם. אתה כחבר במפלגה תוכל להציע להעלות דבר כזה לאג'נדה, תהיה הצבעה על הנושא. אם זה יאומץ, זה יהיה חלק מהאג'נדה של מפלגה. יהיה גם דיון לפני זה על האג'נדה, לבסס את האג'נדה לאג'נדה יותר טובה. אולי יגידו לך, האג'נדה שלך לא מספיק טובה, בואו נסדר אותה, וישבו צוות וישב איתך על אג'נדה של סדר אג'נדה יותר טובה. זו שאלה מאוד חשובה שהייתה מקבלת תשובה, גם אם היא לא הייתה נשאלת, כי זה חלק מהכנס שלנו. חברים, התשובה היא מאוד פשוטה. כל העם צריכה עם. כל העם צריכה את העם. אנחנו צריכים היום, תראו, כמו שאמרתי בהתחלה, אנחנו בתחילת הדרך. יש עוד הרבה דברים לעשות, לייצר, לעשות, לשפר. בשביל זה צריך אנשים. בשביל זה צריך אנשים שעוזרים לנו לעשות דברים. בין אם זה בפרסום, בין אם זה בתקנון, בין אם זה בהפקה בשטח. יש מה לעשות. אנחנו היום, אני לא יודע מי אמור לקחת שמות, טלפונים, דברים כאלה, ש... מי שרוצה להתפקד, להתחבר אלינו, להירשם, יבוא אליי, יש פה טופס מקוון, יש גם אותו טופס בדף שלנו, כל העם, בפייסבוק, יכולים להיכנס ולהירשם, או לבוא אליי, או אל אדריאנה, ולהירשם פה במקום. ולהגיד גם מה הייתם רוצים לעשות, זה בהחלט יעזור. כן, ג'ינג'ית, הבחורה הג'ינג'ית שם. תודה רבה. אני רציתי לשאול מה תעשו לגבי ההחלטות המדיניות. וגם רציתי לשאול האם אפשר להתפקד גם אליכם וגם לליכוד. זה כן, אנחנו עוד לא מפלגה רשומה, אז בהחלט אפשר להתפקד. בכל מפלגה רשומה אפשר להפרות את הפרוטוקול. ואפשר גם להירשם אצלנו, אנחנו עדיין לא רשמיים ולא רשמיים בחוק. להירשם אצלנו, ומי שרוצה להשתתף בהצבעות שלנו, מוזמן גם להתפקד, זה עולה בין 50 ל-100 שקל. לכל הצבעה. לא. החלטות מדיניות, אנחנו מוגדרים שאנחנו לא שמאל ולא ימין ולא מרכז, אנחנו רוצים להיות ענייניים, כל החלטה מדינית בקשר של שמאל ימין תועלה להצבעה, ההתפלגות של המצביעים תהיה ההתפלגות של ההצבעה של חברי הכנסת אצלנו, אנחנו רוצים לשמור את הקול ואת הדעה שלכם מהבית גם בכנסת בדבר הזה. עדיין אנחנו נפתח דיונים ושיח על זה לפתרונות. נגעת בנקודה מאוד חשובה, כי מיעוט בעצם אין לו קול לכאורה בהחלטה גדולה. אני יכול להגיד כזה דבר, מתוך מחקרים שקראתי, כמה שהעם יש לו את היכולת להחליט, ההחלטות שלו נהיות נבונות יותר. העם יודע לשמור עדיין על המיעוט. לדוגמה, הייתה עכשיו הצבעה בשוויץ לספק תשלום חודשי לכל אזרח במדינה. דבר אבסורדי שהמדינה תשלם משכורת חודשית לכל אזרח במדינה. עכשיו, ברמה הכלכלית הרי זה לא הגיוני, אבל ברמה העממית הרי העם יגיד, כן, מתאים לנו, מה? ההחלטה הזאת ירדה מהפרק, כאילו הם הצביעו נגד. עכשיו, כמה שאנחנו נדע לעבוד יותר ביחד, נדע גם לשמור על האחרים. כלומר, אם נייצר גם, כמו שאמרתי בשקף, באחד מהשקפים שלי, אנחנו רוצים לייצר שיח מעגלי אוהב פה. אנחנו רוצים להפסיק את ההפרד ומשול. כלומר, גם במיעוט עצמו יש מקום למיעוט להיות חלק מהחבורה הזאת. לשאלתך, מה יהיה עם המיעוט?
גם בארצות הברית ב-27 מדינות יש דמוקרטיה ישירה. לא סיפרתי לכם במצגת, אבל זה קיים בארצות הברית בחצי ממדינות ארצות הברית, יותר מחצי. נעשו שם מחקרים לגבי בדיוק השאלה שאתה שואל. ומה שגילו הוא שאין מיעוט, ואני אסביר רגע למה. כי הם מחליטים על המון החלטות, ופעם אחת אתה במיעוט ופעם אחת אתה ברוב, זה לא קבוע נכון. אתה במיעוט. ברור. למשל, תראה, אחת הבעיות הכי גדולות בעיניי, ואני אגיד לכם, אני מתנחל, בסדר? אבל אני אגיד לכם שאחד התקלות הכי גדולות שיש היום במדינת ישראל, שמאז קום המדינה, הערבים לא נמצאים בקואליציה. כמה? אנחנו 68 שנים, הם לא בקואליציה. וכשמישהו לא בקואליציה 68 שנה, הוא יפתח דעות קיצוניות. ברגע שאתה מערב מישהו בקבלת ההחלטות, הוא הופך להיות הרבה יותר מתון. וזה מה שקורה בדמוקרטיה ישירה. כולנו עכשיו, אין מיעוט ואין רוב. כי פעם אחת אתה תהיה מיעוט, ומחר אתה תהיה רוב, ולכן אנחנו מאבדים את המושג שנקרא מיעוט. גם המיעוט צריך אנרגיה, אוכל, מים, לימודים, חינוך. מה שרציתי להוסיף זה שברגע שיש לך מערכת של דמוקרטיה ישירה, ברגע שיש לך אפשרות לכל אחד להעלות הצעות, אז אנשים שקודם לא שמעו אותם והם היו מיעוט שדורכים עליו ולא מתייחסים אליו, פתאום יכולים להעלות הצעה ולקבל את תמיכת אנשים שהם הרוב, שהם לא חלק מהמיעוט הזה, אבל הם כן תומכים בה, ולהעביר את ההחלטה הזאת ואת החוק הזה שהוא לטובת המיעוט, בצורה שקודם אף אחד לא יקשיב לו כי הוא לא היה חלק מהאג'נדה של אף מפלגה קיימת. אז בדיוק עכשיו יש אצלנו הצבעה על הקטע הזה. בעיקרון כל אחד יכול לעלות הצעת החלטה. וההצעה הזאת עוברת בדיקה קטנה מאוד, מסוימת מאוד, על יצב לראות אם תלו החלטה בעיקר פוגענית מבחינה מגדרית, גזענית וכו'. ההחלטה הזאת יש לה מסלול, יכולה לעבור מסלול של בדיקה ושיפור על ידי הצוותים המקצועיים כפי שהראינו בשקף מקודם, אם זה בתחבורה או באנרגיה או בחינוך או בכל תחום שהוא. אחרי זה, ואחרי שהיא מובנת ומוכנה בצורה מסודרת וטובה ומוברת, היא עולה להצבעה במערכת ההצבעות שראיתם פה, שעוד תשתכלל. ותדעוק, היא עולה קודם כל, היא עולה לדיונים, פתוחה לדיונים, בשביל שאנשים יוכלו לחוות דעה, יוכלו לכתוב הערות, אפשר יהיה לעשות תיקונים, אפשר יהיה לעשות שינויים, כל מיני הצעות כאלה. אפשר גם לעלות, כמו שיש לנו עכשיו, הצעה נגדית. הסעה מתחרה. לא נראים לי, אני רוצה שיהיה ככה וככה וככה. זאת אומרת, שיהיה, במקום שיהיה א' ב' ג' ד', אני רוצה שיהיה ז' ח' ת' י'. הוא יכול לעלות את ההצעה הזאת מול ההצעה המקורית, והכל עולה להצבעות ברשת. פחות או יותר כמו שקצת שונה ממה שהייתה לרח. עד מתי? עד מתי פתוחה הצבעה לסעיף 5? עוד 10 ימים בערך. יש לך 10 ימים להיכנס ולהצביע על אחת משתי הצעות בנושא, על שתי הצעות שקרות כרגע על סעיף 5. אבל, איך עושים את זה? מורידים את האפליקציה? לא. יש לנו משלח מייל לכל החברים. יש קישור ומייל, אבל פה אנחנו כבר שמנו סייג שכבר התקבל בהצבעות קודמות. רק מי שמתפקד אלינו, התפקדות זה תשלום דמי חברות, רק הוא יש לו זכות הצבעה. זה הסייג, שלא כל אחד יוכל להיכנס לזה ולשגע אותו. האם יכולות להתקבל החלטות לא דמוקרטיות בתהליך ההצבעה? התשובה היא, יש גם מנגנונים בתוך המפלגה, כמו שאמר מקודם דרור, שבודקים שזה לא פוגעני, לא גזעני, כאלה דברים, שעושים לזה איזשהו צ'קינג, אבל נניח זה עבר ואיכשהו זה, בסופו של דבר, גם היום זה יכול לקרות, ויש בשביל זה יועץ משפטי, ויש בשביל זה בג"ץ, שבדיוק יעצור את הדברים האלה. אני אענה לך את התשובה שענתה לי הקונסולית השוויצרית. נראה אותם מנסים לעשות את זה. מה זאת אומרת?
היום יש לך מערכת של 120 איש שאתה לא באמת שולט בה. כאן מדובר על, אני לא יודע מה, אלקטורט, 5 מיליון איש נניח מאלקטורט, אתה צריך לשכנע 5 מיליון איש לפעול בניגוד לאינטרס שלהם, דבר ראשון. הדבר השני הוא שמפתחת בשוויץ, זה מפותח, אבל גם אני יודע שישראלים אוהבים להתווכח, לא מהר אתה יכול לקנות 5 מיליון ישראלים. הם מתווכחים ודנים וזה, בסוף הם מצביעים מה נראה להם ומה לא, וככל שהדיון הוא יותר טוב ועמוק, יותר קשה להסיט את זה. כל התהליך הזה התבצע בשקיפות מלאה, וברור שאם יש כל מיני קונספירציות, זה, מזהים את זה יחסית די מהר. המערכת שאנחנו מפתחים אומרת, אנחנו רוצים מצד אחד שכל אחד יוכל להציע הצעה, מצד שני אנחנו לא יכולים לחנוק, אז היא בנויה ככה שיש בה תהליך שבו בעצם כל אחד יכול להציע שאלות, כל אחד יכול להציע לטובת העניין גם תשובות, רק יש איזשהו תהליך של גם ברירה וגם סינתזה בין הצעות, שבסוף מכנסת את ההצעות המוסכמות ביותר. כלומר, המערכת מראש בנויה ככה כדי להוריד מאנשים את העומס. אתה בסוף תראה, נניח לא בא לך את כל בלבולי השכל, אתה תראה בסוף שתי הצעות או הצעה אחת. כלומר, אם אתה רוצה את בלבולי השכל, תראה גם 30 ו-40. אתה תבחר לראות. דרך אגב, יש לנו פה אורחת משוויץ שאמרה שהיא לא רוצה את הבמה, והיא אומרת, איך קוראים לך? What is your name? ברברה. אז ברברה משוויץ, והיא באה ללמוד פה דמוקרטיה, והיא בדיוק דיברה עם זה, היא אומרת, תשמעו, זה הבדל שמיים וארץ בין מה שקורה פה ושוויץ, והיא מרגישה את זה. היא אומרת, רוצה להגיד משהו? היא אומרת את זה בשקט, אבל אמרה שמרגישים ממש את ההבדל בין שוויץ לפה. שמה ההבדל? שם הרבה יותר כיף. מה ההבדל, ברברה? אבל שם גם הרבה יותר קר, אז אנחנו נשארים פה. מה זה יותר, ברברה? מה זה יותר? מה זה יותר? מה ההבדל? What is the difference? בדמוקרטיה או במה שאת מרגישה. What do you feel about the democracy, the difference? שמה אתה מרגיש אחראי על הכל, בגלל שאתה מסכים על הכל, אתה אחראי על הנגיד, אתה משלם מה, ואתה יודע לאן אתה הולך. נסיים את הכנס הזה, שהוא היה כנס מקדים לכנס הבא שלנו, שיהיה גדול יותר, ממוסד יותר, מאורגן יותר. וא', אני שוב קורא לכולם, אנא השאירו את פרטיכם, גם אם אתם לא רוצים להיות עדיין פעילים. חברים, אפילו לעשות שייר להודעות, לעשות שייר להודעה על הכנס שלנו, כל דבר כזה הוא מבחינת לקדם את הנושא, לקדם את המודעות לעניין הזה של כל העם. כל עזרה שהיא, אוקיי? גם בשייר. אז תשאירו את הפרטים, ו... אצל דרור, מה זאת אומרת? לא. אצלך, משאירי. רגע, יש הופעה עכשיו? רגע, דורה, דורה פה. דורה לון. יש הופעת סטנדאפ עכשיו. אבל אולי הם עושים לנו צחוק והם ברחו? They stood us up, מה שנקרא. חבר'ה, תודה רבה לכל מי שהגיע. תודה רבה. ואנחנו רוצים לראות אתכם איתנו. ויש הופעה עכשיו שמתחילה פה, ואתם מוזמנים להישאר. ושאלות אפשר גם להישאר ולשאול שאלות פה ברמה האישית. לגמרי. תודה רבה. תודה. וואו.